באתר מדרג תמצאו אנשי תריסים וחלונות ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים. שלום חברים, שמי אלי מלך, אני מתחום התריסים והאלומיניום, מתקין ומתקן. היום אני אסביר לכם מה זה בעצם מנוע לתריס חשמלי. מנוע לתריס חשמלי זה בעצם המניע המרכזי שמניע את כל מערכת הגלילה של התריס. כשהתריס עולה והתריס יורד, יש מה שמניע אותו וזה בעצם המנוע החשמלי. מנוע חשמלי יש לו כמה וכמה סוגים, יש כמה סוגים של מנועים. אחד זה מנוע עם כפתור בקיר, מנוע רגיל, זה מנוע שמחברים אותו ומחברים את זה לנקודת חשמל, והכפתור בעצם זה מה שמעלה ומוריד את התריס. יש עוד סוג של מנוע, שזה מנוע עם שלט רחוק. מנוע עם שלט רחוק זה בעצם מנוע שמרכיבים אותו ומתכנתים את השלט, שהשלט הוא בעצם מלכותי, אפשר לקחת אותו לכל מקום, וגם מרחוק לשלוט בעלייה ובירידה של התריס. יש עוד מנוע חשמלי, שזה מנוע עם גיר ידני. זה מנוע בעצם שמשתמשים בו גם שומרי שבת או סלש להפסקות חשמל. המנוע הזה בעצם זה מנוע שהוא פועל גם על ידי כפתור חשמלי וגם על ידי גיר ידני שמסובבים אותו באמצעות מוט מנואלה. מסובבים את המוט מנואלה וזה כביכול מעלה ומוריד את התריס באופן ידני. יש עוד מנוע חשמלי שזה מנוע עם חיישן, שברגע שמרימים ומעלים את התריס, ברגע שהתריס יורד למשל, והתריס נפגע באיזה חפץ כלשהו, יכול להיות כיסא, כדור, לא, כל חפץ שהוא, ברגע שהתריס נוגע בחפץ, הוא ישר מעלה את כל המערכת הגלילה חזרה למעלה. יש כמה וכמה תקלות נפוצות בתריס חשמלי, נמנה כמה מהם. אחד זה לפעמים שלבי התריס זזים ונוגעים בקבל החשמלי של המנוע. במקרה כזה הרבה פעמים נהיה קצר חשמלי, בגלל שהשלב של התריס נוגע בקבל, ואז מתבצע כל העניין של הקצר חשמלי, ובמקרה כזה מה שצריך לעשות זה להגיע, קודם כל להזיז את השלב שפגע בקבל החשמלי, ואז לתקן את הקצר החשמלי, לחתוך את הקבל ולגלף אותו מחדש, לגלף את החוטים מחדש, ולחבר את הקבל מחדש, ולשים אותו במקום שהתקלה הזאת לא תחזור שנית. התקלה השנייה שיש לנו בתריס חשמלי שיכולה לקרות זה שאחד השלבים מתעקם או נפגע, יכול להיות מבלה, יכול להיות כי הורידו את התריס על חפץ כלשהו. ברגע שמורידים תריס חשמלי על חפץ כלשהו, אז התריס מתעקם. במקרה כזה צריך להוציא את כל התריס החוצה, להוציא את החוליות שהתעקמו ונשברו, להביא חוליות חדשות במקומן. לפעמים גם יש ספר, אז לא כל כך צריך להביא חדשות. אז מוציאים את מה שהתעכב ונשבר, מחברים את התריס לגלילה ומכוונים את המנוע כיוון חדש, ירידה ועלייה. תקלה נוספת שיש לנו בתריס חשמלי, במנוע, יכול להיווצר מצב אחרי כמה שנים, 10 שנים, כל מנוע לפי איכות המנוע, שאנחנו מרימים את התריס, לוחצים על הכפתור העלייה, וכשאנחנו עוצרים, שמים את הכפתור על ניוטרל, התריס אמור להעצר. יש מקרה שהמנוע לא נעצר והוא מחליק כלפי מטה. במקרה כזה אנחנו רואים שהמנוע הזה הוא באמת עשה את שלו, מנוע עייף מאוד, ובמקרה כזה אין הרבה מה לעשות, זה פשוט להוציא את המנוע ולשים מנוע חדש. תקלה נוספת שהיא תקלה נדירה, אבל היא גם קורית לעתים רחוקות, זה שהכיוון של המנוע משתנה. במקרה כזה מה שצריך לעשות זה לפתוח את ארגז התריס ולכוון את כל המנוע מחדש, גם את העלייה וגם את הירידה. באתר מדרג תמצאו אנשי תריסים וחלונות ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.